היי, אנחנו נדבר היום על אור וצל ביצירות אומנות. יש לנו מגוון שימושים לאמצעי אומנותי הזה שנקרא אור וצל ביצירות אומנות, גם דו-מימדיות וגם תלת-מימדיות, ואנחנו היום נדבר או נראה כמה דוגמאות ליצירות דו-מימדיות ונדבר על המשמעות של האור והצל ביצירה. היצירה הראשונה שנדבר עליה נקראת השלישי במאי 1808 של האמן הספרדי הגאון פרנצ'סקו גויה, והיצירה הזאת מתייחסת לאירוע היסטורי שקרה בספרד, כאשר הצרפתים כבשו את ספרד ובעצם הורידו את בית המלוכה הספרדי ובמקומו הכתירו את אחיו של נפוליאון להיות שליט על ספרד. תושבי ספרד שהיו מאוד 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 נאמנים לבית המלוכה שלהם יצאו להפגנות, למרידות, ובעצם השליטים הצרפתיים תפסו את כל האנשים שהפגינו והוציאו אותם להורג, והיצירה הזאת היא בעצם יצירה שגויה מצייר בסתר ומתארת את ההוצאות להורג של הספרדים. גויה נמצא באותה תקופה במצב מאוד מאוד מורכב, מאחר והוא צייר החצר של המלך הספרדי, הופך להיות צייר החצר של השליטים הצרפתים, אבל הנאמנות שלו היא עדיין לספרדים. אז איך גויה משתמש באור וצל ביצירה הזאת כדי להעביר את המסר שלו? מה אתם אומרים? אז באמת יש לנו כאן כמה דרכים שבהם גויה מעביר את התמיכה שלו בספרדים, ובעצם מציג את המוצאים להורג, מציג אותם באור חיובי. קודם כל אנחנו רואים שיש מנורה שנמצאת על הרצפה, מעין פנס, והפנס הזה מאיר את הפנים של הספרדים שמוצאים להורג, בעוד הצרפתים ההורגים מוצגים עם הגב אלינו, והם בעצם נמצאים בחושך. כך שהאור והצל פה יש לו מספר תפקידים. א', הוא מאיר את האובייקטים, אבל הוא גם אור סמלי שמדבר על הטוב מול הרע.